There's one question people ask themselves. Should they do it? Should they not do it? You're under the chuppah. You're going to break a glass. Little voice says, oh no, one vagina for the rest of your life. I can't believe it. The answer is very simple, people. Come and follow me. טל, אני יודע מה עובר לך בראש. אף אחד לא בדיוק יודע עדיין לאכול אותו, מה הוא, מי הוא. אבל אני יכול להרגיע אותך. עמית, יש לך לב מזהב, ואני מאחל שתוריש אותו לילדים המקסימים שלכם, את הלב המיוחד הזה שלך. קדימה, להתחיל לעבוד על הגדלת המשפחה. עמית, מיוזענו פה, יש תפקיד אחד ברור ומוחלט, סוף סוף משימה מוגדרת שצריך לעמוד בה, וזה להפוך דח למאושרת. אותי זה מאוד משמח. עמית וטל, מה אפשר לאחל לזוג מקסים כמו שניכם? אושר, אושר, בריאות. אנחנו מאחלים לכם את כל הטוב שבעולם. יש לכם מזל גדול שבחרתם אחד את השני. סוף סוף הרגע הזה הגיע. שלווה נפשית, המון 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 מין, המון שלווה, הרבה מאוד שלווה, המון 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 כסף, שתסחה בכסף, ויש לכם אותה, ויש לכם גם אהבה גדולה, לא צריך שום תוסף למה ששניכם מביאים. דידי, כל מה שהיה אפשר להגיד לבן אדם כבר אמרתי לך בצורה כזאת או אחרת, לכן בוא לא נכביר במילים. ואני רוצה שתהיו נורא יפים בחתונה, שעמית יהיה עם שמלה. עמית עם שמלה? וטל תהיה עם חולצה של חתן. אולי רק כמה ילדים. בכל מקרה, הרבה אושר, בריאות, ואהבה ומזל טוב. חיים מאושרים, מדהימים ביחד. הכי חשוב, לאהוב. אוהב אתכם, שיהיה לכם רק טוב. ניל, לא להפליץ עליי, בבקשה. אני מתבאס שלא יצא לנו להיות בכל השבוע של ההכנות האלה. וזהו, שתראו ממש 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 מאושרים. All right, Shachar, blow them a kiss. Blow a kiss. Blow them a kiss, Shachar. Blow them. Blow them a kiss. There it is. Blow them a kiss. Shachar. Shachar. Blow Phil a kiss. Yay! Mazal tov. We love you. Have that vagina for the rest of your life. בריאות, ביטחון עצמי, ומלא מלא מלא שלווה נפשית. נשיקות. תשיק. תשיק לכם. תינוקים יופים ונור, ושם יהיו קצת קטנים ואתם גדלים לישר לבספר. ויאללה, ירח דבש בפנמה. נראה לי זה מגיע לי קצת, לא? תהנו.